היום נראה לכם סרטון כדורגל מדליק. כן, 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 כן. קודם כל את השמות, מייקל ואהוד. לא, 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 נו די, תשאיר את זה איך שזה היה. אחי, ואתה עכשיו לא נוגע בכלום. אה, נו, נו. הגודלים, הגודלים, מכו הגודלים. כמה זמן לקח לדבר מניה כזה לישראל? זה ילד כזה, לאללה. תשלמו מייקלוביץ' שיעלו לכם אף עשר דברים שלו. נכון, כן, הם פורסם, יאו. אבל, ראש הממשלה שלו רע. ליגת אלופות, ליגת אלופות. ואין לו את מסי. או, יאה. אמנו. זה הקלפים שלי, קודם כל. שלי. סתם אומר. מסי, נאמר. ראיתם את הקלפים הטובים שלי? נו די, אני מאחר, אני ארביץ לך, די. נו, עכשיו אתה יודע בזה שזה שלי. שלי? שלך, די. נו, אני לא רואה. אוקיי, עוד אני ארביץ לך. עוד שמעתי את זה. אני מרביץ לך. אוקיי. יד הפוק! יא. אוקיי, כן, אני מרביץ לך אם אתה לא אומר את זה שזה שלי. זה שלו, קודם כל. מייקלוביץ', דבר ראשון, לא מפורסם. הוא מפורסם רק בארבע סרטונים. ואהוד מזרחי... אהוד מזרחי מפורסם. הוא בארבע. אהוד מזרחי מפורסם. אני הייתי... עשית לי עליי חמש סרטונים. 2,000 סרטונים! 2,500, סליחה. די, נו, אהוד, אתה... איך אני דפק? אני לא משקר, תירגע. שאלה את אבא שלי אחרי. הנה, מי שאוהב את זהב יקבלו אותו. רן זהב הוא של מייקל. אני אסתכלו, הנה, יש לי את מסי בקוד זהב. למי אין אותו? לך. לי יש, קודם כל. אז יאללה, איך הוא, כמה הוא בהתקפה? לא אומר. אוקיי, אז אתה לא יודע. צק. אוקיי, אתה לא יודע, לא אומר, אתה לא יודע. סבבה. אגוירו! אגוירו! תראו, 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 תסתכלו, תסתכלו. תראו, תסתכלו, תסתכלו. זה איזשהו גרוע, מבקש מאלוהים ברכה. זה לא יודע, אני מוכב עם איזשהו גרוע. מה יקל? מה? הברכה דמה. טוב, בוא נצטרך במשהו אחר, זה לא ניתן. אוקיי, זה סתם יספר. אוקיי, במה הם משחקים? זה הבני דודים שלי. נו, במה הם משחקים? במה משחקים, חברים? רדי? אתם תחליטו. כן. ראיתם כמה משחקים יש? וכל הטאבלט הזה? שלי. כן, זה שלו, אבל הקלפים שלי. יאללה, נו, מה אתה עושה את המצלמה כזה קרוב? הנה, ככה, סתכל, ככה מתאים רצח. בוא, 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 תקן. תשאיר את זה ככה, תחזיק. תחזיק. תעשה את זה ככה. מתחילים. לא רוצה. זה לילה כזה, בוא נראה. סתם קקה. אתה משחק קקה פרדי, אז אל תשימו לנו לייקים. אוקיי, תשימו לנו לייקים. אבל בערך... אל תזיז את המצלמה! 900,000 לייקים. נו, אל תזיז את המצלמה, אל תהיה כזה מניאק. מניאק. למה תהיה לכם מגיעים כזה מניאק? טוב, כאן אני מפחד. לכי! זה גרי, קצועה, מי רוצה? מי רוצה גרי? גרין למשל הולדת. גרין, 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 גרין. ראיתם איזה מעיל דפוק יש לו?
פרדי זה סתם משחק דפוק. נו, די, אתה לא יודע מי אוהב את זה ומי לא. כולם לא אוהבים את זה. נראה לי שיש לפחות 20 יוטיוברים. 20, 100. קיצר, אני חושב שיש 900 יוטיוברים שאוהבים את המשחק הזה. משחקים. נו, די! די, דבר אחד היום. היד שלי כואבת. אז מה אתה רוצה? אז תעשה ביד אחרת. תעשה ביד אחרת. מה אתה רוצה? לא, אל תעשה את ככה את המצלמה. פשוט לא נעשה. כן נעשה, כשזה ייגמר. שעה שתיים. טוב, אנחנו סיימנו את הסרטון. די, אם עוד אני אלך. ומייקל. עוד, אם אתה עושה את זה. טוב, בוא נציין רק את מייקל. אם אתה לא עושה את זה מעצמה, אני עכשיו הולך. לא, אבל אני לא חייב, היד שלי כואבת. לא באשר. אז תעשה את זה ביד אחרת, מה, אין לך יד אחת. זה שירה שהיא מפורסמת ב-400,000 סרטונים עם חזייה. כן, כן, ילדה בת 3 עם חזייה. כן, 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 ילדה בת 4 עם חזייה מורכבת. תרקדי לנו שירה! תרקדי לנו שירה. כלום, כלום, לא דיברתי אליי. אה, במילה כבר ניתקתי.